יש לך בעיה בזרע. הבדיקות לא תקינות, הזרע שלך עם תנועתיות נמוכה. אין הורמונים לגברים? שיקח הורמונים, אני אעזור לך. טלי. רוצים ילד, משלנו. אני אתכם ב-35. די, כמו כל החברות שלי עם ילדים. זה מתוק. בקרוב אצלכם. בקרוב? מה קרה? ממש. וואו, מה עושים? מנסים. אמא! תמשיך לשמה שלי, תמשיך. אנחנו לא פה. אמא שלא נפתח. סבתא, זה אני. יש לי פיפי. אני לא מעבד אותך, לא בשביל ילד, לא בשביל שום דבר. לא אכפת לי כלום. מה קרה? מסגרים. אל תדאגי. אל תיכנסי להיריון. איזה משפחה יש לי לחיים. חיים. חיים, חיים, חיים. יש לנו משהו לספר לכם. אני ואופר מנסים לעשות ילד. מי האבא? כל כוס אימא שלך. איפה המוצץ שלך? אני אומר לכם, אל תמהרו לעשות ילדים. אני אוהב אותך.